טוב, תגיד, אני רציתי להגיד לך משהו. כן. אתה יודע מה, אני, יש לי, היה לי כל מיני מחשבות בהפסקה, כאילו, וזה, חשבתי, תראה איזה דבר זה מדהים, הפרקליטות הזאת, שביום-יום הפרקליטות וראשיה מספרים לנו כמה זכויות אדם, והם אבירי זכויות האדם, וזה, כן. וזה, אתה יודע, יש אנשים בפרקליטות שקוראים אדם לפרקליטות... אדם במרכז. אני מכיר אישית, אנשים בפרקליטות שקוראים לפרקליטות עצמה, הכינוי של הפרקליטות בתוך הפרקליטות, זה ארגון זכויות האדם מצלח הדין. עכשיו, זה אותם אנשים שזה, וזה הדיבור הגבוה גבוה גבוה שלהם, אבל בסוף בפרקטיקום עוצרים בן אדם על איזה, אפילו אף אחד לא הבנתי בדיוק על מה בדיוק על איזה. גם אנשים חפים מפשע נעצרים. עכשיו זה גן, ופשוט התעללות, זה ממש, תראה, זה כמו חקירה, לפי מה שהוא מתאר, זה ממש חקירת צורך, זה ממש כאילו כמו שחוקרים מחבל. חקירת צורך, מי שלא מכיר, זה שמפעיל עינויים. שמפעילים, מניעת שינה, מניעת אוכל, זה מדהים, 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 וזה רק מראה לך על מוטיבציה, איך הכל משתנה לפי המוטיבציה של הפקיד האחראי. כן, א' כל זה ארגון זכויות אדם לאנשים שעובדים בצלח הדין, בואו נתחיל בזה. והדבר השני שאני רוצה להגיד, עולה מחבלים. זה התפקיד הכי בסיסי של תקשורת ודמוקרטיה. לבקר את השלטונות ואת מוקדי הכוח. תקשורת ה-MSM זה סניף שלהם. לא, אני אגיד לך מה אני בז להם הכי הרבה, אוקיי? תקשורת ממסדית זה הדבר הכי בזוי שיכול להיות. כן. שמשתחווים לכוח. הו, פרקליטות נהדרת כן, שלנו. כן. כמובן שכל מה שאתם אומרים נכון. האנשים האלה שחושבים שהם חתרנים, והם נגד דקוח. לא, הם יעצרו אותך. לא, זה מדהים אותי, באמת. או, ממסד נהדר שכמוך. הפרקליטות הזאת תמנע ממך לעצור מסתנן בגלל שהוא זה. שביצע עבירות מין חמורות, כן. אבל לעצור איזה מישהו על איזה עבירת מס, להכניס אותו לשבועיים למעצר עם תרגילי חקירה ומניעת שינה, זה כן. ילדות שחסמו כביש על אהובי הסנדק והגיעו הזוכות. אבל נמצא איתנו לקווי שמבין דבר או שניים במוטיבציה של הפרקליטות, לחקור. כנראה יותר מאיתנו. וכנראה הרבה יותר מאיתנו. כן. חיים רמון. לשעבר שר המשפטים ויושב ראש ההסתדרות ומה לא. בוקר טוב לכם. בוקר טוב לכם. חיים, תן לנו... אנחנו איתך. בוקר טוב. אתמול באולם בית המשפט חשף ניר חפץ עבירות פליליות חמורות של הרבה מאוד אנשים. אני חשבתי שעל הבוקר יקומו בלהב 3-3 והם יפתחו מיידית בחקירה. אני אסביר לך מה העבירות. עבירה של תרגיל לא חוקי פסול שיש לו אחראים. עבירה של חקירה לא חוקית, מעצר לא חוקי. אמירה של יועץ משפטי לממשלה שכל מה שנאמר, שכל האי שחר לכל האמירות שאופלו לחצים על אנשים שחתמו על הסכמי מדינה. כל הדברים האלה הם עבירות, אבל למה נו כללים? המערכת במדינת ישראל מאפשרת במיסה של זכויות נחקרים ונשמים כשיטה, ואף אחד לא קם מכל מיני סיבות. אני יכול לתת לך עשרות מקרים דומים. כל פרקליט פלילי יכול לספר לך על הדרך, על הדרך שבה פועלים באופן לא חוקי. למשל, המעצר עצמו. מעצר נועד, מעצר של איש חף מפשע, כי הוא על פי חזקת החקות חף מפשע. הוא חשוד, אבל הוא חף מפשע. מותר לעצור אדם חף מפשע אם יש שתי סיבות. אחת, מסוכנות, שזה ברור. והשנייה שיש חשש ממשי של שיבוש הליכי משפט שאי אפשר למנוע אותם בדרך אחרת, כמו לשים אותו בבית מלון מנותק מכל העולם. כן, או באיזה דירת מסתור. ברור שמדינת ישראל משתמשת במעצרים ובתנאי מעצר כדי להוציא הודעות. כן, בסדר, אבל זה לא רק תנאי מעצר. אבל מה זה לא חוקי? זה מה שאני לא מבין. אתה אומר מעצר לא חוקי. הרי יש מעצר, יש צו, העריכו לו מעצר כמה פעמים. שופט חתם. המעצר, השופט, הנימוקים למעצר הם לא חוקי. באו ובאים לשופט ומציגים לו מצג שווא. לא נכון. אגב, גם ראינו בתיק הזה שעם כל סיפור התיק מופתעת, שזה דברים שאפילו לפעמים מסוכמים מההתחלה. כל התרגילי חקירה הפסולים האלה הם תרגילי חקירה פסולים שבאים לאיים על העד, אנחנו נחסל אותך מכל הבחינות, כלכלית, משפחתית וכדומה, אם לא תגיד מה שאנחנו רוצים. במקרה של ניר חפץ, שהוא ש,
שהוא עבריין צווארון לבן לכאורה, לא ברור אפילו במה הוא נאשם. כן, זה אני עד היום לא מצליח להבין בדיוק מה עצרו אותו בכלל. לא, להגיד תיווך לשוחד. אבל הוא בעצמו אומר, אני לא עסקתי בשום דבר ברגולציה. כלומר, הוא לא בצד של התמורה. גם מה זה תיווך לשוחד? הרי הם לא יודעים בכלל שהיה שוחד בלי שהם כאילו קיבלו ממנו את ההודעה. אז איך עצרו אותו לפני שהוא הודע במשהו על השוחד? כאילו עצרו אותו על שוחד למפרע. לא ברור מה הוא חשוד. לא ברור מה הוא חשוד 15 יום בתנאים של גולאג. כל הדברים האלה הם עבירות על החוק. תגיד, אבל איך זה שזה עובר ככה, וכאילו, אני רואה קצת שתיקה, אני רואה שתיקה בצד השני, מה זה אבירי זכויות האדם, זה בדיוק מה שאני אומר. לא אכפת להם מזה. עכשיו, ברור שניר חפץ היה דמות לא בדיוק אהובה, ואולי גם בצדק, בעולם התקשורת הישראלי. בכל העולם, בכל העולם, מפלגות השמאל, ארגוני זכויות האדם, בעיקר הם נושא הדגל במאבק על זכויות נאשמים וזכויות נחקרים ועדים. בישראל השמאל קרת ברית עם מפורי זכויות האדם והוא לא מוציא הגה. איך קורה שלא קם אף אחד מהם היום, העיתונאים שהיו ודיברו על העניין של הפרשה הזאת ולא אומר, רבותיי, אנחנו טובים לפסול את העדות הזאת. אז אומרים, המצקצקים בלשונם, דוברי הפקליטות אומרים דבר כזה. הרי הוא אמר שזה לא השפיע עליו לתת גרסה. הרי זה דבר מגוחך. ברגע שהוא יבוא ויגיד שמה שהוא אמר זה לא נכון, הוא מפר את הסכם עד המדינה, באותו רגע יקרה לו מה שקרה לגנור, ויעמיד, הוא לא עד מדינה, והוא מובל שוב לחדרי החקירות. אבל על מה? ולכן מה הוא עושה? מה עושה? על מה? זה מה שאני לא מבין. אצל גנור אני מבין מה היה הסיפור. פה לא, אני פשוט לא מבין. ואגב, צריך לתת פה... לא, אני לא מדבר על... חיים, חיים זה יותר חמור, כי ביד אחת הוא עושה את זה שם, וביד שנייה, בדיוק, תוך כדי עדות, הוא מכין את התביעה האזרחית. ניר חפץ מתאר, אולי אפילו תיאורים מופרזים של כל מה שעשו לו. תראה, זה יש שם סרטונים, זה לא יכול להיות כזה מופרז. לא יבוא ויאשר את העדות הזאת ויפסול אותה. זה מה שהוא עושה. לא, אני חושב שזה גם יותר מזה, חיים. הרי ניר חפץ רוצה לתבוע אזרחית את המדינה על מה שעשו לו בחקירה. הוא לא רק מנסה לפסול את העדות שלו, הוא גם מנסה להרים לתיק האזרחי שהוא מכין. זה גם נכון, אבל בעיקר העניין שמפחיד אותו זה העניין הפלילי. Mm-hmm. כי אם הוא יחזור בו מהעדות, הוא מחר בבוקר לחקר שוב. חוזר הוא חוזר לתנאי הגולה. אולי תגיד, אתה חושב ש... אני רק רוצה, אני רוצה להגיד, אבל תדעו, זה מדיניות. Mm-hmm. במשך שנים. כן, זה לא התחיל איתו. במשך שנים, הפקליטות מונעת. תשאלו את שר המשפטים, mm-hmm. זה היום, גדעון סער. את חקיקת חוק העץ המורעל. הם פועלים לצמצום דרמטי של הגנה מן הצדק. כשכל הדברים האלה שמתגלים, מתגלים עדויות, או הם באופן שיטתי מונעים עברת חומרי חקירה. הם מונעים באופן שיטתי הגנות מן הצדק מצמצמים. אגב, הם גם... ולכן זכויות עדים ונשמים נרמסים ברגל הסף, ואף אחד לא במערכות הפוליטיות. אז אני רוצה לשאול אותך, חיים. מה עושים? כי אנחנו רואים שאפילו הנציב רוזן שאמור לפקח עליהם אמר... רגע, לפני הנציב רוזן, שנייה, לפני הנציב רוזן, נעבור רגע. השופטים במשפט הזה, אתה חושב שאנחנו נראה מהם קצת חיר? אני משוכנע שהשופטים יפסלו את עדותו של ניר חפץ. אני משוכנע שלא ייתכן שהעדות הזאת, שזיהמה את החקירה באופן מוחלט, מה עוד שהיא לא בדיוק מראה על הקשר הכי חשוב. אני גם לא מבין מה העדות ומה הוא נתן בכלל, שהוא לא נתן כלום. בין העניינים הרגולטוריים לבין הענות החריגה, שגם זה, איך אמר פעם המשנה ליועץ המשפטי נזרי, כשבאים לחרוש באדמה לא חרושה, כדאי לבוא עם להבים מאוד חדים. פה הפרקליטות באה עם להבים שקיים שנשברו פעם אחר פעם, ובעניין, אבל אני רוצה לדבר על העניין הכללי. בא גדעון סער, עשה חוקים כשר, כחבר כנסת, פעל בעניין. גדעון סער, שר המשפטים, החוקים של זכויות, של פרי העץ המורעל, זכויות נאשמים, חוק יסוד נאשמים, אלה דברים שאתה עסקת בהם. הם יותר חשובים מהחוק של, שחבר כנסת לא יוכל להרכיב ממשלה כי יש נגדו כתב אישום, שגם זה חריג מכל מקום בעולם. אנחנו נמצאים באחד המקומות הכי נמוכים בעולם מבחינת ההגנה על הזכויות של
נשמים. אז מה גורם לך לחשוב שיפסלו את העדות? אפילו לא שמענו אותו מדבר על הדבר, הוא לא מצייץ על הדבר הזה אפילו. לא, אף אחד לא מצייץ. אף אחד מעצמו ומארגוני זכויות האזרח לא מצייץ. כי זה חס וחלילה יכול לעזור לנתניהו, ולכן למען הרשעתו של נתניהו מותר לעשות הכל, כל האמצעים קשרים. נתניהו לא חשוב, אף אחד לא יוצא להגנת זכויות האזרח של נתניהו, שאומרים לי אני ביביסט, אני לא, יש לי ביקורת חריפה ואני כותב אותה נתניהו, אבל אני מגן על זכויות האזרח של כל אזרח גם עם שמו בנימין נתניהו. חיים, אחרי כל מה שאמרת עכשיו, אני באמת לא מבין איך אתה יכול להגיד שהעדות הזאת תיפסל, אני לא רואה פה שום אופציה שהם יורדים מהעץ הזה. שהשופטים יורידו. לא, אני חושב שגם השופטים לא. השופטים אבל חלק מהמערכת, הרי שופטים חתמו על הצווי מעצר, שופטים אישרו את על הצווי חיפוש. אבל השופטים הוצגו מצגי שווא, לשופטים הוצגו מצגי שווא. לא יודע, ראינו את הסיפור של פוזננסקי שהתאמר ציין פה, שנזכיר בדיוק הילד שקד עכשיו כמדומני מנסה לבטל את השייה. המערכת הזאת, המערכת של הפקליטות והמשטרה, היא מערכת ששמה עצמה מעל החוק, והיא קובעת מה כן ומה לא, והיא שכל פעם מתגלים אירועים מהסוג הזה, והם אירועים של יום יום, זה לא קרה רק לניר חפץ. כן, זה לא התחיל איתו בכלל. כל המערכת מתייצבת, מגינה ומקדמת אנשים, חוקרים ופקליטים שנתפסו על חם בדברים האלה, קודמו במערכת. יש, אתה נזכרת את השופט בדימוס רוזן. רוזן כותב דוחות נוראיים. כותב דוחות על פרקליטים, אסור לו לפרסם את שמם, כי סרסו חלק גדול מהחוק אגב, של החקירה. אגב, מה שרציתי להגיד קודם, הוא אמר בשמו, בקולו, דוד רוזן, שהוא מבקש חומרים עם הפרקליטות, וברוב הפעמים אפילו מעבירים לו את זה, ולא משתפים לא, את הפעולה. לא סופרים אותם, ועל אף אחד, אבל מה שמדאיג זה שאין אומץ לאף אחד במערכת הפוליטית לקום ולעשות מעשה. שומעים מה קורה לניר חפץ, אחר כך אתה חושב, הם גם כן, רוצים? כן, למה שיעשו את זה לעצמם. לא, אבל בשביל זה אתה בא לפוליטיקה. בשביל זה אתה בא. נכון שיש מחיר, אני שילמתי מחיר. אם מותר לי באמת בשתי שניות שתבינו, שלושה שופטים מחוזיים, לא חיים רמון, קבעו שבתיק שלי, אחרי שהיה, הייתה רשלנות רבתי, הייתה רשלנות המגיעה זדון, הייתה רשלנות ממשית, והתוצאה מכל הקביעות האלה הייתה שהפרקליטה שניהלה את התיק והוא אשמה בכך, הפכה לפרקליטת מחוז. זה המסר שהיה. עכשיו, התיק, בדבר הזה, הכל ידוע, הכל כתוב, הכל ישנו על ידי ועדות אחרות. ועדה של הכנסת, פה אחד, קבע שצריך להקים ועדת בדיקה ממשלתית. מני מזוז יהיה מסרי הממשלה, שמי שיש להצביע, יצביע, גורלו יהיה כמו גורלו של חיים רמון. הדברים האלה, אף אחד, ואם בלי שתקום ועדת בדיקה ממשלתית בעניין הזה, מאוטנר כבר מדבר על זה, שתבדוק, אחת ולתמיד, את דרכי החקירה במשטרה ובפקליטות, ותגן על זכויות נאשמים ועדים, אנחנו נידרדר. זה המשפטים לשעבר חיים רמון. לא, רק שנייה אחת. אבל ממש בשנייה. שאמון הציבור בפקליטות במשטרה הגיע לשפל חסר תקדים. והוא ימשיך וידרדר אם לא נמנע את זה, וזו הסכנה הכי קיומית לדמוקרטיה. והם מהווים סכנה קיומית לדמוקרטיה בהתנהלותם ובסירובם לקבל את הביקורת ולהסיק את המסקנות. חיים רמון, תודה רבה רבה לך. תודה. תודה רבה לך.